בכלל שפס את הרבה את הסיטואציה האחרת קצת קשה המשפחתית של מילואים של נתנאל. קראו לי באמצע מהמינויים כדי להגיע לתגבר בבית החולים. מה שקרה בעצם שהיינו בסיטואציה שהיינו עם שלושה ילדים קטנים ולא היה לנו כל כך מושג מה אנחנו עושים איתם, וקיבלנו בעצם מרפאות מדהימה מבית החולים שלנו שבעצם דאג למסגרות לכל הילדים מגיל 0 עד גיל 10. זה עושה הרגשה טובה בזמנים כאלו להבין כמה המקצוע חשוב. חוץ מזה נגיד גם שלמרות כל המצב וכל הקשיים, כל המשבר הגדול של הקורונה, חלק מהעזרה הדדית, האכפתיות ההדדית והמעורבות הזאת תמשיך, אז אולי באמת יצא משהו טוב מכל המצב הזה.